האחוז האלה הם שלי. ו-90 אחוז, הכל הפאי הזאתי זה 100 אחוז. אז ה-10 אחוז הם שלי, וכל שאר ה-90 אחוז החצי הם שלכם. כי אני מרוויחה בתוך ה-10 אחוז כלב. חיה קטנה או גדולה יכולה להיות, עם אוזניים, שנובכת, נובחת, ואתם הולכים, למשל, אני אוכל ואתארגן יפה, ואני יותר גדולה לכם, ועוד הרבה דברים, ויש לי עוד הרבה דוגמא. זה עכשיו נעבור לדבר הבא שרציתי, אני חייב לבדוק. לכלב. למשל, נכתוב, אוקיי, אני קודם אגיד כמה וניתן לכם גם להוסיף מה עוד. למשל, יתרון אחד זה למשל שאפשר לטייל איתו וזה מאוד כיף וזה גם עושה ספורט לנו ומוציא אותנו מהבית. הוא נובח. אבל אנחנו ביתרונות. מה? אנחנו ביתרונות. אי אפשר שם חסרונות? אחר כך. טוב. קודם ביתרונות. אם יש לי עוד רעיון ליתרונות? לכלב? מה? הוא מביא שמחה הביתה. אתה בעצם לא אומר. אז למה אתה לא רוצה? את פחות תפרצי, נכון? כן, זה דווקא נכון ולא חשבתי על זה. מה כתבת? אני פחות יפחד. אוקיי, וגם אני לא אחפור לכם. פחות חופרת, נכון. בשביל שערות. כשנוסעים לחופש צריך לדאוג לו. עכשיו אנחנו באילת, צריך לדאוג לו.
מתקשרים אליו. מתקשרים אליו. מקשרים אליו. זה חיסרון? כן. למה? זה גם יתרון. זה גם יתרון. זה לא נכתר. לא, כי גם מקשרים אליו זה גם חיסרון, תמר. למה? אי אפשר לוותר עליו. יש עוד רעיונות? דומות של אני אקריא קודם. יתרונות, לטייל עם הכלב ולעשות את הספורט. לשחק איתו, הוא מביא שמחה לבית, כמו חבר. אני פחות אפרוץ, אני פחות יחפור. חסרונות, הוא נובח, צריך לאסוף את הקקי ופיפי. צריך לאסוף לו את הקקי ופיפי. משיל שערות, צריך לדאוג לו כשנוסעים לחופש. מה שרואים גם פה ביתרונות ובחסרונות זה שיש יותר יתרונות מעשי חסרונות. זה אומר שאת כל החסרונות האלה אפשר לפתור. למשל, אפשר לדעת דברים וזה במתישהו אחר בגלל שיש לי משהו שקשור לזה. זה היתרונות והחסרונות. ועכשיו אתם מבינים שכלב זה טוב בגלל שכל אלה היתרונות שלו. ויש לו הרבה יותר יתרונות מאשר החסרונות. יפה מאוד. יש עוד שלב? יש עוד כמה. הכל היא עשתה לבד, אני לא... עם כלב בעזרת השתתפות הקהל. אוקיי, אני אביא לפה בובת כלב שקוראים לה שובבי. גם במיוחד חשבתי על זה ובחרתי וביקשתי מאמא שתיתן לי לבחור כמה בובות ולקחתי אותו כי הוא כלב במיוחד בשביל זה. אז אנחנו עושים דוגמאות עם כלב. למשל, הוא הכלב שלנו, כלומר, שובב. אז למשל, למשל, אנחנו הולכים, אני אתן כל מיני דוגמאות שהן דוגמאות חשובות. צריך ללמוד מה עושים במקרה. וגם בגלל שמקודם אמרתי לכם שיש יותר יתרונות מאשר חסרונות, אז זה אומר שאפשר לפתור את כל החסרונות שלנו ושישארו רק יתרונות ואז אפשר לאמץ כלב כי יישארו רק יתרונות והחסרונות לא יהיו. פום, נעלמו, כמו שלימדת, פום. איך עושים את זה? מה? הם מוצאים לכל דבר, לכל חיסרון משהו שיכול לפתור אותו יתרון ואז משלבים את זה, זה נהיה רק יתרונות, ואז בום, זה נעלם. הנה, אפשר גם לתת פעם דוגמאות, אוקיי? משל, הולכים ומאמצים אותו. עכשיו, משל, הולכים איתו לטיול. אני הולכת איתו לטיול. ועכשיו, למשל, חזרנו הביתה, אוקיי? והוא עושה קוקי ופיפי. לא, קקי בגינה. קקי בגינה. אז אתם, נכון. אז מה שאתה לא אוהב שיש דברים מלכלכים בגינה בבית, ואתה גם לא אוהבת, וגם אני לא אוהבת, כי זה לא מריח טוב, וזה לא כל כך נעים. אז בגלל זה, מה שעושים, זה אם אני
מבטיחה, כי אם יהיה לי כלב, אני אבטיח לכם שאני אחראית עליו ואתפל בו. ואם הוא יעשה קקי בגינה, אז אני הולכת, לוקחת שקית, וככה, וזו רקת. וככה פתרנו כבר למשל חיסרון אחד. למשל, מישהו רוצה, זוכר חיסרון כלשהו שהיה ואפשר לפתור אותו? כן, שהוא נובח. שהוא נובח? אז שואלים למשל באימוץ, שואל את המאמץ, למשל, יש כלב שהוא לא כל כך נובח, כי לא כל הכלבים נובחים, למשל, כלב בני דודים שלי וודסטוק, הוא לא כמו נסקי כזה מסכן ממש, לא קופץ, מלקק, ונובח, אבל לא נובח כל הזמן. איך הוא נובח? מדי פעם הוא נובח. זה לא נורא גם, כי זה משהו שהוא לא הכי חשוב. ואני מחוץ. ומה עושים כשנוסעים מהבית? זה מה שבאתי עכשיו. עכשיו אנחנו נוסעים לטיול. אילת. אילת. למשל אפילו שבוע. אז יש כמה, ויש, זה דווקא יש הרבה פתרונות. למשל, פתרון אחד, אפשר לשלם כסף, ושמישהו ייקח אותו בית שלו, אולי, ויטפל בו, בייביסיטר, כמו שאני ותמר עושות. אז אפשר שמישהו יעשה את זה. או שלמשל, יש לי חברות שיש להם כלבים, למשל, יש לצרפת, יש לה כלבה. אם היא יכולה, יפה לי, אמרה לי שהיא יכולה, שאלתי אותה. היא יכולה לקחת את, לבוא לבית, אנחנו נראה לה את כל הדברים שצריך בשביל להיכנס לבית. תהיה איתו, תאכיל אותו, ותשאיר אותו בבית, ותלך לבית שלה, תטפל בו. אוקיי, ונעבור לעוד בעיה. בשישי שבת, שאני אצל אבא, אז דיברתי עם אבא שלי, והוא הסכים שאני אקח אותו, ואז פשוט לוקחת אותו. למשל אחרי בית ספר, אני באה לבית ספר. וגם לפעמים, למשל, שאנחנו נסתדר, והוא ממש חמוד. למשל, אני הולכת לבית ספר, ואז אבא בא לסוף אותי, לוקח את הכלב לאוטו, ככה, נוסע, לוקח אותו, או שרק אחרי שאני באה לאוטו. רוצה? אז נוסעים, מגיעים לפר אדומים, הוא נשאר את כל הזאת. וחוזרים לזה. ומה קורה ביום ראשון שהיא חוזרת שלה בית ספר, הוא צריך לעבור אצלנו אחרי זה? מה? ביום ראשון שהיא חוזרת שלה בית ספר. נכון. אני אבוא. אז אני פשוט אפתח את השאר. גם הגלב לא חייב להיות תמיד בתוך הבית. יכול להיות גם בגינה, גם בבית, ואם הוא הרבה זמן אצלך. כאילו שהוא לא בזמן, אתה יכול ללמד אותו מה לא לעשות ומה לעשות. למשל, ללמד אותו לא לעלות לקומה השנייה. לשאיר רק בקומה למטה ובגינה. או לא להיכנס לבית בכלל. אז למישהו יש עוד רעיון למה הבעיה, או שהייתה לנו בחסרונות, או שהוא חושב עכשיו, או למישהו יש? הוא אוכל, זה עולה כסף, זה הוצאות. אבל אין מה לעשות. אם הוא לא אוכל, אז הוא ימות. אז זה פתרת, נפתרה הבעיה? לא. זה פתרת הבעיה? זה יודע מה פתרת הבעיה הזאת? מה? טיפה להשקיע, אם אתה רואה, ואתה חלק רוצים. אז אפשר טיפה להשקיע, לקחת כסף ולהגיד לך, מוכר, כך. טיפה להשקיע. מטפל בו יפה, ואז שאתה מטפל בו יפה הוא מקשיב לך. ואפילו אתה תאהב אותו, ואפילו אולי אתה תרצה לטפל בו מעצמך. אולי. יפה. יפה, תמר. אנחנו נעצור פה. אז אני אוקיי, לא פסיק, אבל תקשיב.